שבת, 10 למרץ 2012. שעות הבוקר, אנחנו ליד עתניאל, מלווים פה רועים, וניגשים אלינו כמה חיילים. אני? לא עושה את השבת? לא אוהבים שחיילים לכם בשבת, אה? לא עושה לכם טוב. טוב, ארבעתכם עכשיו מעוקבים פה. עד להודעה חדשה. זה אנחנו נראה מה אנחנו נצאים לכם. אנחנו נקבל, אנחנו נקבל לכם ביחד עם הרצון הזה, את הערבים, את שטח שהוא יותר די קרוב ליישוב. שקל אותי מבחינה ביטחונית ואני לא תשתיעו פה עכשיו. יש לך איזשהו צו? אני אביא את הצו, אל תדע. תביא את הצו. נלמי! דן. מה שמך? הנה, אני חייב לך משהו, יא חושי. מה שמך? אני חייב לך משהו. מה שמך? אני חייב לך משהו. אני שואל מה שמך. זאת לי מהעיניים. טוב, הם שואלים אותי איזה צו יש לי. כן, הוא ממש מציג לי. טוב, אז נדבר. הוא מדביק לי את המצלמה על העיניים, זה ממש ממש מתחיל להדליק אותי שלי. אתה יודע שתגיע לפה, כי אתה יודע שאני לא אוהב את האנשים האלה בכלל. הם באו פה עם הרועי צאן. אין להם... יש פה שני רועי צאן, שני אדמים. יש פה איתם עוד 4 צאנים. אנחנו כרגע לא מעקבים אתכם, כי אין לנו את האישור. אם היה לי את האישור, הייתי עושה את זה. אין לי אישור לעקב אתכם. מה שאני אעשה כרגע, זה מרחיק אתכם, ואת זה יש לי את האישור. עד לכיפה שנמצאת שמה, כי מבחינה בטיחותית שאתם נמצאים פה זה לא טוב ליישוב. לכן, מה שאני מבקש מכם עכשיו כולכם לקחת את הרגליים ולהגיע לשמה וזה הכל. פה עכשיו, חוץ ביטחונית על השטח זה שלי. קדימה. אתה צריך צו, אתה צריך צו, אתה לא יכול סתם ל... בטח שלא ישראלים. תגיד לעורך דין שלך. אל תדחף אותו. תן לי לדבר איתך גוטי. תן לי לדבר איתך גוטי. תירגע. יש מתק בדרך, ואתה לא תעשה פה מה שאתה רוצה. אין אף מתק בדרך. אני לבדתי מתק. אנחנו הזמנו מתק. אנחנו הזמנו מתק. לא, אתה לא תעשה פה... שגים אותו עכשיו, אז... דיברנו עם חן מהמתק. אתה מקשיב? קדימה. דיברנו עם חן מהמתק, אנחנו לא זזים מפה. אוקיי, בעצים, תהיה בעצים, אבל שאתה חזר לא שלך. עכשיו, כשאתה מגיע לפה, זה מסכן את התושבים. עתניאל גם כן אדמה של כפר שלנו. אבל אני חושב לא מדבר על עתניאל. יש לכם גבול, העמודים והשפיק. המשטרה אמרו כך. החייל הגדול, הגנרל, הגיע לבוא, אמר להם, תאמין, חיית אלוהים. אני בא, גנרל של חברון בו, לבוא, הגיע לבוא. הוא אמר להם, אחריה השפיל אסור שתדברו לפחד. אמר לביטחון, הוא אמר לחיילים, הוא אמר לכל. ואתה יודע, טוב, יש לך מבט, תסתכל על הגבול של עתניאל. אבל אני בגבול שלנו, באדמה שלנו. אתה מקרשת מהבית שלי? אתה שומע לאף אחד שיבוא לך, תצא מהבית שלך? אני בכפר שלי, בבית שלי, חיים שלי, נולדתי פה, אני, ואבא, וסבא, וסבא סבא. מאיפה באת אתה? סיימת? כן. אתה, מאיפה באת? הוא לא הולך לשום מקום, אין לך שום סמכות להגיד לו ללכת. מאיפה באתי אתה? אין לך שום סמכות להגיד לו ללכת. למה אתה שומע ממנו? למה שומע ממני אני? אתה חייב לשמוע משניהם. אם אני צודק, אם אני משקר, תעצור אותי. לא מה שאני מדבר נכון. הוא מקשיב, הוא קצת תופס את הראש, והוא קצת לא יודע מה לעשות עם עצמו. לא מה שאני מדבר נכון. מה? לא מה שאני מדבר נכון. כן, שיביא את המתק. אנחנו דיברנו עם חן עם המתק. לא צריך להגיד לך, ככה עושים לך. אם אתה רוצה להגיד איתם עכשיו. יא חייל, מה קוראים לך? נראה לי שהם קצת סוגים, אני מקווה. קצת מילה אחת. חלס, ג'י. שלום. מה אתם עושים פה? למה אתה שואל? יש בעיה ש... למה? מדוע? בדיקה שקרתית. אנחנו נזכור את זה.
בסדר, לאחר התייעצות... איפה אתה? בריטיש. בריטיש? מנהל המחלקה שלו בכפר שאול שטיפל בו בעבר. מה הוא עושה פה? בהתייעצות עם המשפחה. מה השאלה הזו? אסור להיות פה? אסור להיות פה? אני שואל, מה הוא עושה פה? הוא פה, למה אתה שואל שאלות אנשים, שאלות שלא צריך לשאול בכלל? מה אתה אומר? אתה תלמד אותי מה צריך לשאול? אתה רואה שיש פה איזה בעיה? יש פה בעיה. איזה בעיה? כי אין לכם מה לעשות פה. מי קובע? אתה קובע? כרגע כן. מה אתה עושה פה? שאלה שלי אליך, מה המטרה שלך להיות כאן? אנחנו פה הגענו בשביל ללוות... איכן אתה גר? הגענו לפה ללוות רואים. איפה רואים? אתה רואה פה רואים? מה זה? למה אתה לא עם רואים? למה אתה פה? כי אתה הגעת לפה. לא, אתה עמדת פה, אני הגעתי אליך. אני דואג שלא יפריעו להם. למה שיפריעו להם? כי הם הפריעים להם, כי ניסו לסלק אותם כבר. למה לסלק אותם? לא יודע, תשאל אותו. למה ניסית לסלק אותו? זה מתועד. למה ניסית לסלק אותם? אני חבר שלך, אין לך תשובה. נו, אתה רואה עם איש לך עסק. אין לי בעיה שתהיו כאן, אבל במידה ואתם מתקרבים לקו אזור הביטחון. מה זה קו אזור הביטחון? לדרך, ביטחון. בסדר, קו אזור הביטחון, שזה על פי צבא שם אסור להיות, מבחינה ביטחונית אתם תעצו. אנחנו לא התקרבנו לשם. בסדר. אגב, אותו קצין שהכתרת, כבר כשהיינו פה, למטה, טען שהוא מעכב אותנו וטען שאסור להיות פה. זכותו, הוא חייב לבדוק. זכותו? וניסה לגרש פה את הפלסטינים. אתמול ללכו על הילדים שלי מפה, ילדים בין 16 ו-18, הוא חזקו את הילדים שלי 6 שעות. מה הוא משהו? עשו משהו? כן. קודם כל זה שקר, כי החזיקו אותם 3 שעות. כן. אתה היית. בסדר, אני אדבר איתך עוד מעט. אני לא הייתי שם, אני יודע מה. ביי. אתם משפחה בוסניאל, זה כבר קרה מהאירוע הזה. אנחנו עוד שנייה נראה אם גם לפה זה מאושר או לא מאושר ביטחוני. אם הייתי מפקד גזרה, מבחינתי זה לא היה מאושר. אני לא מפקד גזרה, אני אתן להם מפקד גזרה להם. היי. שבת שלום. אתה מפקד הגזרה? שלום לכם. אני מבקש. עם הצון להתרחק מעט, אתה רואה את הכיפה שם הלבנה? למה? יותר לכיוון ההוא. למה? וזה מהסיבה, אני לא דיברתי איתך, אני חבר. לא, אני חלק מהייצוג שלהם, של עורכי הדין, אתה מבין? הבנתי, אוקיי. וזה מהסיבה שפשוט מפה לא רואים, מהעמדה שם ביישוב לא רואים, ואני מבחינה ביטחונית, כמפקד הגזרה, מבקש שאתם תתרחקו. אתה יודע שזה שטחים פלסטינים פרטיים? אדמות פלסטיניות פרטיות? אני יודע שאלה לא האדמות שלכם. זה אדמות פלסטיניות פרטיות, אדמות חקלאיות פלסטיניות פרטיות, אתה יודע שהם זה? אתה יודע שאין לך זכות למנוע מהם? תביא את המתק, אין לך... אני אביא את המתק. עכשיו, עוד פעם אני אומר, אני מבקש, לא אמרתי שאני מחייב, עוצר, אף אחד. חבר, אתה איתי? אני מבקש להתרחק 100 מטר לכיוון ההוא, על מנת שאנחנו מבחינה ביטחונית ביישוב נוכל להרגיש יותר בטוחים, זה הכל. אבל זה שטחי מרעה שלהם. זהו, בגלל זה אני אומר, גם שם אפשר לראות את הצאן. אבל למה שהם לא יראו פה? יש פה אחלה מרעה. מטר עד השפיל. בגלל זה אני אומר. 20 מטר מיד השפיל. בגלל זה אני אומר. עכשיו הסכמנו. לא, אתה אומר משהו שהוא לא... אתה יכול להגיד להם אולי שיתרחקו אחרי חברון. אני לא אומר את זה. הסכמנו, אנחנו במשטרה עכשיו. חבר, אדון, בגלל זה אני לא אומר לכם ללכת 100 מטר, אני אומר ללכת עוד טיפה. למה? אבל אין שום סיבה. אין שום סיבה. זה לא, תקשיב אליי. אתה תקשיב לזה. אנחנו לא מהווים איום, בסך הכל רואה מסכן, עם הכבשים שלו, עם הצאן שלו, עם כמה ילדים. כן. איזה איום ביטחוני יש פה? אני בסך הכל, אני אסביר. כי מהעמדה לא רואים מה שאתם עושים. מה אנחנו עושים? תסתכלו מה זה. אני לא יודע, בגלל זה אני אומר. יש ביישובים פה חשש מפעילות שהיא פעילות טרור, לא שאמרתי שהיא שכח שלכם, יכולה להיות מכיוון הכפרים פה. לכן אני מבקש בתור מפקד הגזרה, ואתם תתרחקו מעט... לא, אבל זו בקשה שהיא לא לגיטימית. זו בקשה. בקשה שהיא לא לגיטימית. אתה לא רוצה להתרחק? לא. הבנתי, בסדר גמור. תביא לי בקשה את המס. תהיה מיתו. ביי.